עברנו שלושה שלבים במדרגות אחת אחרי השנייה במושג של התפילה. אחד, דיברנו על הודאה, מודה אני לפניך. המשכנו לאהבה, חיברנו את ההודאה לחלק הפנימי שנקראת אהבה. הגענו לשלמות, זה שלם. אפשר להגיע למושג של תפילה בצורה טיפה יותר עמוקה שלה, בבירור של התפילה, חלק העמוק שלה, על פי הפשט, נראה משנה מפרקי אבות, פרק ב' רב שמעון בר יוחאי, רב שמעון אומר כך, הווה זעיר בקריאת שמע בתפילה, כשאתה מתפלל, אל תעשה את בטך כבר, אלא את החנונים ורחמים לפני המקום, לפני המקום, שנאמר, חנון ורחום הוא ערך אפיים וניחם על הרעה, ואל תהי רשע בפני עצמך. פה צריכים להבין. מה זה הפשט? הווה זהיר בקריאת שמע או בתפילה. מה זה נקרא המילה זהירות? זהירות, זה יכול להגיד, להיות דברים של אה, לזהר במעבר חצייה, לבאר במקומות אחרים. מה זה נקרא להיות זהיר בקריאת שמע או בתפילה? יש עוד מקום בגמרא שכתוב להיות זהיר, כתוב ככה, כמה מקומות. כתוב ככה, כל הזהיר בנר, רש"י מסביר נר חנוכה ונר שבת. זוכה לבנים תלמידי חכמים. כל הזעיר בנר, נר של שבת ונר של חנוכה, זוכה לבנים של תלמידי חכמים. מצוין. זעיר. מה זה זעיר? מסביר רש"י. קודם כל, מה זה נקרא זעיר בקריאת שמוע בתפילה? אומר נפש חיים, כמו שלא יעלה, לא יעלה אדם בדעתו, שנקח עכשיו, הוא ייקח עכשיו אה, אה, אתרוג ולולב, ארבעת המינים מאוד מאוד מודרים. עם כל הסידור של הרשש, עם כל הכוונות שלו, וילך וילנה אותם בט"ו בשבט. כל אחד יגיד לו, תגיד לי, מה, מה הקשר בין, נכון, ט"ו בשבט זה גם חג האילנות, או מה קשור, זה הולך בסוכות. וכמו שאף אחד לא יעלה בדעתו לקחת את הכי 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 מהודרת ולאכול אותה בעש שיבה, בפורים. מה הקשר? זה לא המקום שלו. דבר ראשון בתפילה צריך להיות זמן של תפילה. אם זמן התפילה הוא לא במקום ולא בזמן שלה, אני רוצה לא לצער אתכם, אבל לא רק שזה לא פועל, זה עושה יותר גרוע. זמן תפילה הוא חייב להיות מדויק ממש. יש זמן המיוחד ביותר של תפילת שחרית, זה תפילה ותיקים, אבל עד שלוש שעות, עד ארבע שעות של זמן תפילה, זה אדם יהודי יכול להתפלל. בטווח הזמן הזה, זה התפילה פועלת. מעבר לזה כבר, אולי יצא ידי חובת תפילה? אבל מה שדיברנו, שזה הודאה, שזה אהבה, שזה קשר, שזה דבר גבוה מאוד, לא קיים כבר. לדעת ש... תפילת מלכה וערבית, אומרת הגמרא, מצווה להתפלל בדמדומי חמה. דמדומי חמה, קרוב להשקיע, לא רק מה עשרים, סתם מה לפני השקיעה. תפילת ערבית, קרית שמע בזמנה צדה כוכבים. שיש זמני לתפילה, זה דבר הרבה יותר גבוה, יותר פנימי. כי גם שהעולם, הזמן של העולם שלנו, הוא מקוון כנגד זמני בעולמות עליונים גבוהים מאוד. זה הזמן של התפילה. אני זוכר שבאחד הסמינרים פעם הגיע איזה פרופסור אחד שהוא עסק במתמטיקה. אז בסוף הסמינר שאלו אותו מה דעתו על הסמינר. טוב, בכל אופן פרופסור למתמטיקה, שיגיד משהו. אמר, תמיד חשבתי שיהדות ותורה ודברים, זה דברים שנוגעים בדברים רוחניים, פילוסופיים, גבוהים מאוד. אבל שהכל פה מדויק על חלקי שנייה. הדבר, על מדע מדויק, זמן תפילה, מקום תפילין, מקום השבת, זמן שקיעה, כל זה מדויק. פה הבנתי, הוא אומר ככה, פה הבנתי שבעצם הת, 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 התורה והתפילה זה דבר גבוה גבוה מאוד. למה? כי כל דבר שנכנס בתקופת של זמן, מקום מיוחד, הוא חייב לפעול בצורה הנכונה. זה מה שהוא אומר כל הזמן. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אומר רבי שמעון, תדעו לכם. שאדם ייבא זעיר בתפילה, זעיר, אומר החידה הקדוש, שכבר ברגע הראשון, כבר בבוקר, הש... הספר הראשון בשולחן ערוך, שהוא שיה... יהיה מעורר את השחר, לא יזמין לתפילה הבאה. מדוע? כי הזמן של התפילה זה דבר גמור. ויהיה זעיר בתפילה ובקריאת שמע, כמו אותם קודם, קריאת שמע שזה אהבה, ושמונה שזה חלק של השלמות, שתיהם חייבים להיות בזמן מסוים. אחרי זה כמובן שנכתוב. כשאתה מתפלל, אתה כבר מתפלל, ברוך השם, התכוננת, קמת, הודית, באת, הגעת לתפילה, הגעת לבית כנסת, שתדבר על זה בשלילים הבאים, מה זה נקרא בית כנסת? הגעת לתפילה. אל תעשה את תפילתך כבא, אל תחנונים ורחמים לפני המקום. מה זה נקרא כבא? תפילתך כבא. מסבירים המפרשים כמה פירושים. הפירוש הראשון של כבא, כבא, זה כמו אדם בשביל שזה מסע על הגב, כבד מאוד, קשה לו עם זה. הוא רוצה כבר לגמור למשור, לזרוק את זה על הרצפה. די, זה קבוע כזה, משהו כזה, שכבר רוצה להתפטר ממנו. זה נקרא קבע. זה נקרא קבע. אל תעשה את זה לתך קבע, משהו כזה קבוע שיכול לגמור אותו. תעשה את זה בצורה כזאת, שזה נקרא דבר שאתה משתוקק אליו. שאתה לא רוצה להוריד את המעמסה ממך. לא לחינם יש, אחת ההלכות בתפילה, שעדיין ייכנס לבית כנסת, שתי פתחים ויתפלל. עוד, עוד, שם, עוד נאריך בזה שנגיע לתפילה במניין. אבל מה זה נקרא שני פתחים והתפלל? הרי זה, זה לא עכשיו אה, אה, איזשהו להסביר למהנדסים איך לעשות את הבית כנסת. אם יש שני פתחים, כאן יש שני פתחים. אין יש פתח אחד, כאן יש פתח אחד. אמרתי, מה, לא שני פתחים, אלא מקום שני פתחים, שלא יושב ככה ממש על הכניסה, עם כיסא כזה, כי אחד שנראה קודם רגע עכשיו הוא רוצה לגמור את התפילה ולברוח. שהתפילה לא תהיה מעמסה עליך. כשאתה מתפלל, אומר רבי שמעון, אל תעשה עוד תקווה, אלא תחנונים ורחמים לפני המקום. מדוע? כי ערך, כי חנון ורחום הוא מידה כנגד כן מידה. כשאנחנו מתפללים בתחנונים לפני המקום. לפני המקום, בקדוש ברוך הוא בעצמו הוא רחום וחנון, אז הוא רוצה כלל תפילה, מידה כנגד כן מידה. אתה התפלת בתחנונים וברחמים, אז אותו קדוש ברוך הוא שבעצם הוא בעצמו, כל מהותו זה רחמים ותחנונים. הוא יקשיב, ישמע התפילה שלך. הוא ייתן לך את התפילה, ובואו נראה גם איך זה עובד. כולנו מכירים את הסידור של התפילה. כולנו אומרים על הסידור של התפילה, שלוש פעמים ביום, אותן מילים כל הזמן. תנסו ותראו. יש הבדל עצום. אם אתה אומר את אותו מילה בצורה של כבה, ניתן לגמרי, בוא ניקח את המילה, את, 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 את הברכה שמע קולנו. שמע קולנו. אתה יכול להגיד את המילה פשוטה, שמע קולנו, השם אלוקינו, עבר רחמם, חוס ורחם עלינו. שמע, שמע קולנו. אבל אם תחנוגי את זה ככה, בתחנונים וברחמים, שמע קולנו השם אלוקים, שמע כולנו, ככה, בצורה של רחמים, תחנונים, אני אתחנן, שמע כולנו, שמע, תראה איזה פועל גם בחלק הפנימי שלך, שמע קולנו השם אלוקינו, שמע כולנו, אתה אומר את זה על כמה פעמים, וכל הבורחות ככה, אתה מדבר על רפאנו, אדם שהוא בריא, מרגיש שהוא בריא, הוא לא חושב שיש איזה משהו שיכול להסתתר, אז הוא חושב שכמו שהוא בורא היום, גם בעזרת השם יהיה בריא מחר, בעזרת השם, למה לא, לא לכולם? אז הוא אומר, רפאנה, השם ונרפא, רפאנה, השם ונרפא, היא אומרת במשפט, רפאנה, השם ונרפא. אבל הנה פתאום, בתקופת הקורונה, לא יודע אם היא עברה עוד לא, אבל אני לא יודע מה קורה פעם, כל פעם חדש עם הסיפור הזה, אבל בתקופת הקורונה, כשאדם קם בבוקר פתאום, ופתאום הוא מרגיש, הוא מחזיקה את החיים האף שלו, הוא מרגיש שאין קצת ריחות מיוחדים, כמו אתמול, אתה יודע איך הוא עכשיו אומר, רפאנה, השם ונרפא? הוא אומר, רפאנו השם ונרפא, כמו את או שהוא אומר, רפאנו השם, רפאנו השם ונרפא. מה קרה? מה קרה פתאום לי ככה? לא צריך לחכות שיגיע המצב של חוסר רע, חוסר טעם, חוסר תזוזה, חוסר הבנה, חוסר דיבור. למה? הוא אומר רבי שמעון, כשאתה מתפלל, אל תעשה אותה כבר, אלא תחנונים ורחמים לפני המקום, כי יחמנו ורחמו ערך אפיים וניחם על הרעה. ואל תהי רשע בפני עצמך. מה זה המשפט הזה? אל תהי רשע בפני עצמך. מה זה? מה זה? מה זה רשע בעצמך? אז קודם כל, יש אפשרות להסביר את זה בצורה כזאת, אל תהי רשע בפני עצמך, זה אומר שעכשיו תרגיש שאתה באמת, באמת, אדם שמרגיש שהוא רשע הוא לא יכול להתפלל. אדם שמרגיש רשע הוא לא יכול להגיד שהוא יכול לבקש משהו. אדם שמרגיש שהוא, שהוא עשה איזה דבר, איזה עבירה, איזה דבר חמור, הוא לא עכשיו יגיש לבן אדם, נגיד אדם גנב למישהו משהו. אין לו פרצוף או אין לו פנים לגיש אותו בן אדם, לבקש ממנו, תעשה לי טובה, תן לי, לי תעשה לי טובה. <האח> עכשיו הוא יסתור לו כזה בלאגן, איך תבקש ממנו? אז אם אנחנו נבוא לתפילה בצורה כזאת, שנגיד אנחנו מרגישים חס ושלום רשעים, שאנחנו לא עושים דברים טובים, איך נבקש מהשם? אומר רבי שמעון, אל תרגיש ככה. ברגע שהגעת לתפילה, וחיברת כמו שהתחלנו את החלק של ההודעה, הודעת לשם יתברך. ואחרי את החלק של האהבה, התחברת באהבה אל השם. ודיברתי עם השם על שלם ועל שלמות. כל התפילה צריכה להיות ברמה קרותי, שאתה מבין לפני מי אתה מדבר. מי אתה מדבר? אנחנו אומרים כל הזמן, שביתי השם יהיה תמיד כי ממיני בעל אמות. מה זה ש... אני, אני מדבר עכשיו עם מלך מלכי המלכים בתפילה. הוא עכשיו מתייחס אליך כמו רשע, חס ושלום? הוא כמו בן אהוב, שהוא אוהב אותו, שגרגע אתה תדבר אליך, תדבר אליו, זו רמה אחרת לחלוטין. קחו לדוגמה, אבא עם, יל... עם ילד. כמה שילד יעשה, כמה שהוא פחות יותר יעשה, כמה שהוא יגיע למצב כזה שיפעיל את הבעיות, שהוא בא ואומר לאבא של אבא, אני רוצה לדבר איתך. איזה נחתוח יש לאבא. איזה פתאום חשק. אתמול דיברתי באחד השיעורים, שאבא אחד שהתקפה ארוכה מאוד. היה לו קשיים מאוד גדולים עם הבן שלו. מאוד קשיים גדולים. היה ריחוק עצום ביניהם. ואני אמרתי לאבא במשך תקופה ארוכה כבר על אבא ולאימא, להתחילו להתחבר לבן שלכם מחדש. תנו לו, תבינו, תשמעו לו, תקשיבו לו. תנו לו לדבר. מה שהוא אומר, גם אל תעירו לו שום מרה בחלקים הראשונים. תנו לו בחז"ל לחזור לביטחון הפנים, שיש לו הורים שיכולים לשמוע אותו. כן? ואתמול הוא אמר לי בשיעור פלא עצום, אחרי כמה חודשים של הדרכה. הוא אמר לי, תדע לך, עכשיו היינו בטיול ביחד כל המשפחה, והבן הזה מאוד מאוד נפתח אליי. מספר לי כל דבר, הוא יכול להגיד לי כל דבר. אמרתי לו, לא, לא רק דברים טובים, תן לו את הביטחון הזה, שגם אם יש לך עכשיו איזו בעיה גדולה מאוד עם, של הילד, נפלת למקום שנפלת, הגעת למקום שהגעת, דברים חמורים מאוד, אני אבא שלך. תיגש אליי, תבוא אליי, תדבר אליי. גם השם יתברך, אומר רבי שמעון ככה הדבר. אתה מגיע לתפילה, אחרי שהגיעת הרמה כזאת, שאתה מזהר בתפילה, בזמן של התפילה, המקום של התפילה, המקום שאתה מתפלל בו, הסידור שאתה מתפלל איתו, החלק הפנימי שאתה מתפלל איתו, אתה אומר את זה בתחנונים, וכדוש ברוך הוא נהנה מזה. כדוש ברוך הוא רוצה שתדבר איתו. כדור שאתה מדבר איתו, הוא יודע בכל שלב, ברגע שהתפילה שלך, אתה באמת מאמין בכוחות שלו, בחלק הפנימי שלך, וחיבור, חיבור, חיבור שלך איתו, ברמה הזאת שהוא נהנה מהתפילה הזאת. אז אל תהיי רשע בפני עצמך, כי הגעת למקום מאוד מאוד גבוה. זו התפילה של הבן אדם. התפילה של הבן אדם זה התחברות. התפילה של הבן אדם זה קשר עצום וגבוה ורם ונישא גמוה מאוד. אני אספר לכם סיפור על, על הקשר הפנימי הזה. לפני הרבה מאוד שנים, כשהבן שלי הגדול היה, היה ילד קטן, בן שלוש או ארבע, אני לא זוכר, משהו כזה, חמש. יום אחד הוא קם עם, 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 עם חום, חום גבוה. טוב, ילדים קטנים, ברוך השם, זה לא הבן הראשון שלי. וחום, לאט לאט עוברים את זה, קצת חום לצד זה, קצת פה, עוברים, זה מה ש... אבל זה התגבר, זה התגבר, התגבר, התגבר. והלך, התייעצנו עם זה רופא, שהוא ככה, תעשו ככה, תמשיכו ככה, נמשיך הלאה. יום שבת, הגיע השבת, אשתי אומרת לי, תדע שבתור הלב של אימא, אני מרגישה שזה קצת אחרת ממה שאנחנו חושבים. אמרתי טוב, אז אפילו שבת היום, היינו גרים בגני תקווה, בואו נלך לתל השומר. הקשתי אותו על הכתפיים שלי, ואשתי באה אחריי, נסענו לבית חולים בתל השומר. הגענו לתל השומר. שבת, מתכונת שבת. אין הרופאים המכירים שם, נכנסנו למחלקת ילדים, ניגש אליי איזה אחות, בדקו אותו. אסור, הוא אומר, צריך לעשות אותו עם אינפוזיה. בסדר, אינפוזיה, דבר פשוט. נכנס אותו לאיזה חדר, ואז נכנס אותו ביחד, דחפו אותי החוצה, לא דחפו אותי, סליחה, פה זה חדר טיפולים. נכנס רופא בפנים, יחד עם האחות. אחרי דקה-שתיים, הם יוצאים החוצה בצרחות, רופאים, רופאים, אחיות, אחיות, כולם רצו מהר, ותסלחו, אני ראיתי ככה, ראיתי שמשהו או סכנה. פתאום נזכרתי, תוך כאילו העמולה, שיש לי אבא בשם. לא איבדתי את האשתנות. תפסתי פינה, פתאום הרגשתי מין תחושת הקלה, תחושה של זהו, אני עם אבא שלי, אני מתפלל עליו עכשיו. עמדתי על פינה ואמרתי פרקי תהילים, אני לא זוכר אפילו אם אמרתי אותם בסדר נכון לא נכון, אבל הרגשתי תחושה שזהו, עכשיו יש את הסדר אחרי כמה דקות. יחצו הרופאים, איפה אבא, איפה אמא, איפה הסבתא, אם שגם הייתה איתה, זכורה לברכה, הייתה איתנו. ברוך השם, הכל הסתדר. לא ידעתי מה קרה. למחרת הגיע ראש המחלקה. אמר לי, אתה אבא של הילד? אמרתי לו, כן. מה תדע לך, אני לא הייתי צריך להיות פה אתמול, בשבת. הגעתי בשביל דבר אחר לחלוטין, במחלקה אחרת לגמרי. עברתי דרך המחלקה שלי. עברתי, ראיתי העמודה, נכנסתי בפנים. ראיתי שהם הסתבכו עם הכניסה של, של המחט לתוך הווריד, ומרוב הדקירות שדקאו אותו, הוא איבד את הדופק, הכל, הפך את העיניי של גמרי. אני ברגע האחרון הגעתי, תוך שנייה הוא נכנס את האינפוזיה, הוא חזר בחזרה לחיים. רבותיי היקרים, תזכרו כל הזמן. כשאתה מתפלל שהתפילה לא תהיה כבר, להגיד מצב כזה שאני דוחה אותה, שתהיה אחרי ותחונן לפני המקום. ככה התפילות התקבלו כולם בלי יוצא מן הכלל, ונעשה בדרשייהם בהתחלה את ההודאה, את האהבה, את השלום, ואת החיבור עם השם יתברך עם כל עמו ישראל, ואמרו אמן. תודה רבה לכולם.